היה איזה ילד אחד קטן שעלה לאוטובוס, והוא בוכה. מסתכל עליו נהג האוטובוס, אומר לו, למה אתה בוכה, מתוקי? מה יש לך? הוא אומר, אני רואה שכולם עולים, ויש להם כרטיס לשלם לך. אין לי מה לשלם לך. זה הנהג, כאב לו הלב. אמר לו, אתה לא צריך לשלם, אני משלם עליך. הנה, שמתי את הכסף, אתה יכול ללכת. הילד אמר לו, תודה רבה, ונכנס והתיישב. הנהג מסתכל, הוא מסתכל במראה, והוא רואה את הילד בוכה. בוכה! מסיים הנהג את הנסיעה, ואז הוא בא לילד ואומר לו, תגיד לי, ילד, למה אתה בוכה? נשמה תורה, למה אתה בוכה? מה הבעיה שלך? הוא אומר לו, תראה, אני ראיתי שכל מי שעולה, אתה מחזיר לו עודף. לי לא החזרת עודף. מי שרוצה לבכות, תמיד ימצא על מה לבכות. שמעת, אתה רוצה לבכות נשמה תורה, יהיה לך על מה לבכות. השאלה, על מה אתה רוצה, על מה אתה רוצה להסתכל? במה אתה רוצה להתמקד? איפה אתה רוצה להתמקד? אתה רוצה להתמקד בבכי? אתה רוצה להתמקד במה שאין לך? אתה יכול להסתכל נשמה תורה, יש הרבה דברים שאין לך. אבל תעשה טובה לעצמך, תסתכל על מה שיש לך.